ערב טוב, זה היה יום חורף סוער במיוחד באמצע האביב. כמויות עצומות של גשם ירדו ברחבי הארץ. 5 בני אדם נהרגו בכבישים שהפכו לנהרות גועשים. על הסערה הגדולה תחילה הדיווח של אורן אהרוני. כך נראה ואדי ערה הבוקר. הגשם לא פסק, כ100 מילימטרים ירדו מהשעה 9 בבוקר ועד 1 בצהריים, וזאת התוצאה. אף אחד לא ציפה לשיטפון הזה, גם לא סמיר וסחר מחמיד מאום אל פחם שנסעו במכוניתם. סמוך לצומת מי עמי הם החלו להיסחף בזרם. סמיר הצליח להימלט, אשתו נעלמה. עשרות מתושבי המקום חיפשו אותה במשך שעות, אבל הזרימה הייתה חזקה מדי. كثير جوزها نفد نجا وهي سحبتها المي. באותה שעה בכביש הבקעה 3 הרוגים. נהג איבד שליטה לאחר שמכוניתו נכנסה לשלולית גדולה על הכביש. כתוצאה מכך הוא סטה והתנגש בעוצמה בכלי רכב שבא ממול. היה מזג אוויר סוער וגשום ושלולית ענקית כיסתה את פני הכביש. המכונית התהפכה, שקעה במים ונבדקת האפשרות שאחת מההרוגות טבעה. גם בבילעין הרוג מההצפות. סמוך לגדר ההפרדה טבע בשיטפון פלסטיני בן 25. صاحبه راح جاب لك قطعه حبل صغيره مشان يسحبها. من كثرة المي والشتاء اثنين جمدوا جنب بعض. בחזרה לוואדי ערה עד שעות הצהריים נמשכו החיפושים אחר הנעדרת. קיבלנו דיווח מאחד מתושבי המקום שאיתר את הגופה. היה זיהוי. לסחר מחמיד לא היה סיכוי, היא טבעה בשיטפון. כמה קילומטרים משם צומת מגידו. קשה להאמין שזהו אחד מהצמתים הראשיים במדינה. מכוניות תקועות בכל מקום, אפילו בשדות. כמה חיילות ניצלו לאחר שעלו על תחנת אוטובוס. היינו בתוך התחנה ופשוט נעמדנו על התחנה מרוב שהסחף היה גבוה וגדול. המים הגיעו עד אלינו גם שעמדנו על התחנה וחיכינו לחילוץ פשוט. רק אחר הצהריים הגשם פסק, עבודות הניקוז החלו, ואיתן הניסיון להקל את מה שקרה.